אז עכשיו אנחנו בעצם נלמד על מערכת מה? צירים. אוקיי? אז בואו נראה בעצם מה זה מערכת צירים. אז במערכת צירים יש לי בעצם שני צירים. יש לי ציר אחד שהוא ציר ה-y, ויש לי ציר שני שהוא ציר מה? ה-x. אוקיי? אז הנה, בואו נראה. זה ציר ה-y, והציר השני הוא ציר ה-x. לכמה חלקים מערכת הצירים מחולקת? מערכת הצירים מחולקת לארבעה חלקים, שכל חלק נקרא רביע מלשון מה? רבע. אז הנה, זה נקרא רביע ראשון. הנה, אתם רואים, החלק הזה זה רביע ראשון. יש רביע שני, שזה החלק הזה. ויש רביע שלישי, שזה החלק הזה. ויש רביע רביעי ואחרון, שזה החלק הזה. בסדר? אז כלומר, מערכת הצירים שלי מחולקת לארבעה חלקים. כל חלק נקרא רביע מלשון רבע, כי יש ארבעה חלקים, רבע. עכשיו בואו נראה בעצם מה זה אומר, אוקיי? יש דבר נוסף שנקרא ראשית מה? הצירים. הנקודה הזאת היא נקראת ראשית הצירים, ותכף אני אסביר בדיוק מה זה אומר. אז בואו נדבר קודם כל מה זה נקודה. אם אני מסמן נקודה, נקודה יש לה גם ערך של x וגם ערך של מי? של y. האם יש חשיבות לסדר? כן. הראשון זה x והשני זה מי? y. אוקיי? ואני מזכיר לכם, מתמטיקה אנחנו כותבים משמאל לימין, וגם מסתכלים משמאל לימין לנקודה. אז הראשון זה x והשני זה y, יש חשיבות לסדר. עכשיו, אם אני מסתכל, נגיד לצורך העניין, על ציר ה-x, אוקיי? אז פה אמרתי, פה אני מתחיל מ-0, אוקיי? זה כמו ציר המספרים. 0, ואז מה יש לי? 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. אני כל פעם בעצם קופץ מה? יחידה, וכל יחידה זה בעצם, כל משבצת זה יחידה אחת. עכשיו, אז זה ציר המספרים, אז פה זה הכיוון החיובי, ואם אני הולך לכיוון השלילי, אז זה מספרים שליליים. יש לי מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, מינוס 5. כמובן שזה ממשיך עד לאינסוף, כן? זה לא נעצר. יש לי מינוס 6, מינוס 7, וזה ממשיך כן הלאה והלאה. גם פה כמובן זה ממשיך עוד 7 ו8, בסדר? זה אינסופי. בסדר? אבל אני כאילו, כרגע עצרתי את זה כאן. אז זה ציר ה-x. אז ראיתי שהתחלתי מה-0, אוקיי? אם הלכתי ימינה, אז זה המספרים החיוביים, ואם הלכתי שמאלה, זה המספרים השליליים. אז זה ציר ה-x. אז עכשיו בואו נדבר על ציר מי? ה-y. והנה, בציר ה-y זה בעצם הגובה, אוקיי? ובואו נראה. אז גם פה אני מתחיל מ-0, וכל פעם שאני עולה בעצם קומה, אז הנה, אז אני גם עולה. מ-0 עליתי ל-1, ואז ל-2, ואז 3, 4, 5 ו-6 וכן הלאה והלאה. זה ממשיך עד לאינסוף, אני כאילו כרגע אעצור ב-4. בסדר? תחשבו שזה כאילו אני עולה לגובה, אוקיי? כמו במעלית. נגיד אם אני עכשיו פה עומד, ואני מתחיל לטפס, לעלות למעלה. אוקיי? אבל גם, מה אני יודע שבמעלית? אני יכול לרדת מה? למטה. פה זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, מינוס 5. אוקיי? אם אני יורד, נגיד יש לי חניון במעלית, נכון? אז אני בדרך כלל זה בקומות התחתונות, מתחת לאדמה. בסדר? אז בעצם למדנו גם על ציר ה-x, ולמדנו גם על ציר מי? ה-y. אוקיי? ציר ה-x זה ימינה ושמאלה, ציר ה-y זה למעלה ולמטה. טוב, אז אחרי שהבנו את מה זה ציר ה-x, מה זה ציר ה-y, בסדר? הבנו מה זה רבעים, איך זה מחולק מערכת הצירים, שיש לנו 4 חלקים, והבנו גם מה זה נקודה. בעצם נקודה אמרנו, זוכרים, יש לנו x ויש לנו מה? y, ואמרנו שיש חשיבות מה? לסדר. הראשון זה x והשני זה מי? y, מציין את ה-y. ועכשיו בואו נראה מה זה אומר הנקודות, בסדר? נגיד, אם אני עכשיו מסמן את הנקודה הזאת, אוקיי? אז למה שווה הנקודה הזאת? הנקודה הזאת, אם אני רוצה לדעת מה ה-x שלה, אני הולך ל-x, אתם רואים? ואז אני רואה שה-x שלה מהו? 2. ומה יהיה ה-y שלה? אני הולך לאורך ציר ה-y, ועד שאני נתקל, ואז מה אני רואה שזה 3. כלומר, הנקודה ה', אז נגיד לדוגמה, הנה אני ככה קורא לה A, בסדר? בדרך כלל נקודות נסיים אותן באותיות לועזיות, A, B, C, D, E, F, G וכן הלאה והלאה. אז הנקודה היא 2.3. אז זה הנקודה היא. בואו נעשה עוד דוגמה, בסדר?
בואו תראו. ניקח נגיד לדוגמה נקודה אחרת. בסדר? רגע. אז אם נגיד דוגמה אני בוחר את הנקודה הזו שפה, בסדר? אז נקודה הרי אני יודע שיש לי מה x ו-y. אוקיי, אז בואו נראה מה ה-x שלה. אם אני רוצה לדעת מה ה-x, אני הולך לאורך ציר מה ה-x. אוקיי, ואז מה אני רואה שה-x שלה? ה-x שלה הוא 4. ואם אני רוצה לדעת מה ה-y, אני הולך לאורך ציר ה-y עד שנתקע באורך ה-y, ומה אני רואה שזה? 2. אז הנקודה הזאת היא 4.2. זה, נגיד לדוגמה, הייתה נקודה ברביע הראשון. עכשיו אני רוצה ללכת לרביע מה אחר. בסדר? אז נגיד לדוגמה, אני עכשיו הולך פה לרביע השני, ואני סתם בוחר את הנקודה הזאת שפה. ואני גם רוצה לדעת מה הנקודה, מה ה-x שלה ומה ה-y. אז אם אני רוצה לדעת מה ה-x שלה, אני יורד למה? ל-x. אוקיי, אז בואו נראה מה ה-x שלה. הנה, ה-x שלה הפעם מהו? מינוס 4. ומה יהיה ה-y? אני הולך לאורך ציר ה-y. הנה, ואני רואה שמה ה-y שלה? 2. אז הנקודה הזאת היא מינוס 4.2. בואו נגיד ניקח עוד איזושהי נקודה פה ברביע השני. נגיד אני בוחר סתם את הנקודה הזאת שפה. אז אוקיי, אז אני רוצה לדעת מה ה-x שלה ומה ה-y. ויש חשיבות לסדר, שלא תגידו לא אמרתי ולא ידעתי ולא שמעתי. בסדר, תיזהרו, כי יש הרבה פעמים תלמידים שמתבלבלים, ומבחינת הסדר, ושימו לב שמסתכלים על זה משמאל לימין. אז מה ה-x של הנקודה הזאת? מינוס 2, ומה ה-y שלה? 1. אז הנקודה הזאת היא מינוס 2.1. וכפי שאמרתי לכם, אני יכול לסמן את זה באותיות מה לועזיות. נגיד לדוגמה פה זה נקרא לנקודה הזאת A, נגיד לנקודה הזאת אני קורא B, לנקודה הזאת אני קורא נגיד C. בסדר? ככה אני מסמן. אז עכשיו תבואו תגידו לו, רגע, אבל מה קורה עכשיו אם בא לי לקחת נקודה ברביע השלישי? אז יאללה, בוא ניקח סתם נקודה ברביע מה? השלישי. אז נגיד לדוגמה, אני סתם בוחר פה איזושהי נקודה. הנה הנקודה הזאת פה למטה, נכון? אז אם אני רוצה לדעת מה ה-x שלה ומה ה-y, אז אם אני רוצה לדעת מה ה-x, לאן אני הולך? ל-x. הנה, לציר ה-x הלכתי, ומה ראיתי שה-x שלה מהו? מינוס 3. ועכשיו אם אני רוצה לדעת מה ה-y, אז אני הולך פה ל-y, ומה אני רואה שה-y? הוא מינוס מה? 5. אז הנה, הנקודה הזאת זה מינוס 3 פסיק מה? מינוס 5. ועכשיו נגיד סתם, אני בוחר איזה עוד נקודה ברביע השלישי. סתם נגיד אני בוחר את הנקודה הזאת שפה. בסדר? אז גם פה אני רוצה לדעת מה ה-x ומה ה-y. אתם רואים, אני כזה פותח סוגריים. אז ה-x שלה הוא מה? מינוס 1. וה-y שלה הוא מה? מינוס 2. בסדר? ונגיד אני קורא לנקודה הזאת f. בסדר? אז עכשיו מי נשאר לי? נגיד איזה רביע עכשיו שלא ירגיש מקופח, שלא עשינו אותו? הרביע מה? הרביעי. אז בואו נראה מה קורה ברביע הרביעי. סתם אני גם בוחר איזושהי נקודה רנדומלית. סתם מה שבא לי. הנה פה, נגיד בחרתי את הנקודה הזאת. אז הנה, מה ה-x שלה? אני הולך לאורך ציר ה-x, הולך. עד שהגעתי לפה, וזה 6. עכשיו אני רוצה לדעת מה ה-y, אז אני הולך. עד שהגעתי לפה, ופה זה מה? מינוס 3. בסדר, אז הנה סתם נקודה G, סתם קראתי לה G. בסדר, אחד לקרוא לה גם I, אין לזה חשיבות. ובוא ניקח סתם, נבחר איזו עוד נקודה, נגיד אני בוחר את הנקודה פה. אוקיי, אז מה ה-x שלה? שימו לב, הולך לאורך ציר ה-x, עד שנתקע ב-x, שהוא 2. הולך עד שנתקע בציר ה-y, וה-y שלה הוא מינוס 2. אז הנה נגיד הנקודה I היא 2 ומינוס 2. אני רוצה עכשיו רגע לעשות איזושהי עוד דוגמה של נקודה במערכת צירים, בסדר? הנה יש לי פה מערכת צירים, בסדר? בוא ניקח אותה נגיד לפה. הנה. אוקיי? חשוב שזה יהיה על הצירים. אוקיי? גם כשאתם בונים מערכת צירים, חשוב ממש לעשות את זה על הקווים. בסדר? לקחת סרגל, לעשות על הקווים, וכל בעצם משבצת זה יחידה אחת. בסדר? אני מתחיל מ-0 וזה 1. עכשיו נגיד, סתם דוגמה, אני בוחר נגיד נקודה פה. אתם רואים? לא, אני לא אקח את הנקודה הזאת, אני רוצה את הנקודה שפה. ואני שואל אתכם מה ה-x ומה ה-y, בסדר? אז אני יכול גם נגיד להתחיל מה-y, נגיד ללכת לפה, אוקיי? ואז מה ה-y? פה 3, אז מעל אני רושם 3, זה מעל ה-y, ומה יהיה ה-x שלו? ה-x שלו מהו? 2. כלומר, זה לא משנה אם אני מתחיל מה-y או מה-x, אבל מה כן משנה? לרשום את זה לפי הסדר. זאת אומרת שנגיד אם אני נגיד לוקח את הנקודה הזאת, בסדר? אוקיי? ואם נגיד אני דווקא מחליט ללכת עם כיוון ה-y, עוד פעם נקודה, אני מזכיר לכם x פסיק y,
אוקיי, אז אם אני הולך פה, מה אני רואה שה-y שלי? ה-y שלי הוא כמה? 1. אוקיי? ומה יהיה ה-x שלו? ה-x שלו הוא מה? מינוס 4. אז הנקודה הזאת היא מינוס 4 פסיק מה? 1. בסדר? זה לא משנה אם אני מתחיל מה-x או מה-y. נגיד, סתם דוגמה, נעשה עוד דוגמה. נגיד, אני לוקח את הנקודה הזאת שפה, בסדר? אז אני יכול נגיד להגיד קודם כל שה-x מהו? 3, להתחיל מה-x, ואז להגיד שה-y מהו? מינוס 4. אבל באותה מידה, הנה את אותה נקודה, אתם רואים? זה לא משנה, יכלתי קודם כל ללכת מפה, אז להגיד, אוקיי, אז ה-y הוא מינוס 4, כי הלכתי לאורך ציר ה-y, זה על ה-y, וה-x הוא מה? 3, אין איזה חשיבות. אבל מה כן חשוב? לשים במקום הנכון, את ה-x, את ה-x, ואת ה-y מה? ב-y. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה כזאת. אם אני מסתכל על כל הנקודות ברביע הראשון, מה מיוחד בכל הנקודות ברביע הראשון? שה-x'ים שלהם מה הם יהיו? תמיד חיוביים, ומה יהיה ה-y? גם חיובי. כלומר, כל הנקודות שנבחר פה ברביע הראשון, ה-x חיובי וה-y מהו? חיובי. ומה מיוחד בכל הנקודות פה ברביע השני? שה-x שלה מה תמיד יהיה? שלילי, ומה יהיה ה-y שלה? חיובי. ומה מיוחד בנקודות פה ברביע השלישי? אם אני לוקח, מה משותף להם? שה-x'ים שלהם מה הם? שליליים, וה-y שלהם מה הוא? גם שלילי. כלומר, ברביע השלישי גם ה-x שלילי וגם ה-y שלילי. ברביע הרביעי, אם אני מסתכל, מה אני רואה? שה-x'ים שלהם תמיד יהיו מה? חיוביים, וה-y שלהם מה הם יהיו? תמיד מה? שליליים. בסדר? זה בעצם המשותף. אז בואו נרשום את זה. ברביע הראשון, ה-x תמיד יהיה מה? חיובי, וגם ה-y חיובי. הנה דוגמה, אתם רואים? נגיד x2 וה-y הוא מה? 3, שניהם חיוביים. ברביע השני, מה אני רואה? שה-x'ים יהיה מה? שלילי, וה-y יהיה מה? חיובי. הנה, רגע בואו נעשה לנו מסודר. הנה, סתם אם אני בוחר פה איזושהי נקודה, אוקיי? אז מה אני רואה? שה-x שלה הוא שלילי, הנה מינוס 3, וה-y שלה הוא חיובי. ומה מיוחד פה ברביע השלישי? שה-x שלילי וגם ה-y שלילי. הנה נגיד סתם אני בוחר פה נקודה. ה-x הוא מה? מינוס 4, וה-y הוא גם שלילי, והוא מה? מינוס 5. ואם אני בוחר נגיד נקודה פה ברביע הרביעי, מה אני רואה שקורה לי כאן? אני רואה שה-x'ים הם חיוביים וה-y מה הם? שליליים. אז בואו נרשום את זה. x חיובי ו-y שלילי. הנה. אוקיי? אז הנה נגיד לקחתי את הנקודה פה. אתם רואים, ה-x מה משותף פה לכל הנקודות? שה-x הוא יהיה תמיד חיובי וה-y יהיה תמיד שלילי. אז זהו, אז זה בעצם כל הסיפור של מערכת צירים. בסרטון הבא אני גם אראה נקודות שנמצאות על הצירים, נקודות שנמצאות על ציר ה-x ונקודות שנמצאות על ציר מ-y.